דמיינו מהר, יותר מהר. לא, לא, אני מתכוון ממש, אבל ממש יותר מהר. אל תוך הלא נודע. דמיינו שאתם נמצאים כאן, וכאן, וגם כאן, שאתם בכל מקום, רוקדים בתוך אי הוודאות, ויוצרים מתוכה עולם חדש. דמיינו בעיה מסובכת, עם מיליארדי מספרים, מיליוני תרחישים. בעיה של המחשב הכי חזק בעולם, ייקח 10,000 שנה לפתור. ועכשיו, דמיינו שאתם פותרים אותה בשנה, בחודש, ב3 דקות. דמיינו עולם יותר בטוח, יותר מהיר, יותר מדויק. ברוכים הבאים למהפכת הקוונטים של אוניברסיטת תל אביב, המקום שבו הדמיון הופך למציאות ומאפשר לנו לפצח אתגרים חישוביים הרבה מעבר ליכולות המחשבים החזקים ביותר בעולם, להמציא חומרים חדשים עם תכונות אלקטרוניות פורצות דרך, לפתח מחשבים ורשתות תקשורת לווייניות קוונטיות שיחברו את העולם במהירות שלא הכרנו, לפנות לייזרים רבי עוצמה שיאפשרו לנו לבצע במעבדה ניסויים באנרגיות גבוהות מאוד, לגלות את אבני הבניין של היקום ולהבין בצורה הרבה יותר עמוקה ממה הוא בנוי. הצטרפו אלינו ובואו לקחת חלק במהפכת הקוונטים שעולה על כל דמיון. אוניברסיטת תל אביב, בעקבות הלא נודעת.